שלום, אני חן, אני מחברת מטיקס, אז שלום לכולם וברוכים הבאים ותודה שהצטרפתם לוובינר. סך הכל הוובינר הוא על נושא ניהול הייצור בתקופה שלנו, בתקופות חירום, כל מיני נושאים בכיוון הזה. אנחנו נמצאים בתקופה לא פשוטה, סביבה מאוד דינמית, חלק מהעובדים שלנו משרתים את המדינה, בעקבות המצב גם נוצר מחסור כרוני בכל מיני סוגים של עובדים, הן בעובדי מפעילים, הן בעובדים מקצועיים אחרים, יש מצב של חוסר בתשומות ייצור, גם בגלל שהאוניות פחות מגיעות, המצב הלוגיסטי לא פשוט, יש איחורים, השווקים מתנהגים אחרת. מה שננסה לשתף אתכם בוובינר, זה בכל מיני פתרונות לניהול דינמי, כל מיני דברים שאנחנו מנסים לעשות מבחינת תוכניות שונות של המכון, וכל מיני הצעות של איך באמת להתנהל בזמן הזה, ובכל מיני דרכים לסייע, להתמודד עם האתגרים מצדדים שונים. הוובינר סך הכל יימשך כשעה, אולי קצת פחות. אנחנו בסביבה דינמית, ולכן גם עשינו איזה חילוף, היינו אמורים לפתוח עם ליאור ונפתח עם מירב, בעקבות מצב דינמי שקרה אצל ליאור, כיאה לשם של הוובינר. אז אני רוצה להציג את הדוברים שידברו. אז מירב גרוסמן, שהיא המנכ"לית של המכון לייצור מתקדם, תדבר על מה שהם עושים, כל מיני תוכניות, מפות דרכים, סביבה דיגיטלית, איך זה עוזר לחברות מהצד שהם רואים. אני בחברת מטיקס, אני אראה לכם הלכה למעשה כמה כלים דיגיטליים דינמיים לניהול בשעת משבר זו, וליאור יקנח עם איך לעבוד במצוינות תפעולית בזמן משבר וכולי. אז אני רוצה להגיד קודם כל תודה לכל מי שהצטרף, עם כל מי שירצה פה וכל מיני שאלות נוספות שיהיו, נוכל לשתף את הפרטים שלנו בהמשך, כך שתוכלו לפנות לכל אחד מאיתנו בנפרד למידע נוסף, וכל אחד גם יוכל לקשר אתכם עם כל אחד מהדוברים, כך שבהחלט פתוחים להצעות. אני רק רוצה לציין שיש פה תיבה של Q&A, אתם יכולים לשאול שאלות בצורה דינמית, אנחנו נביט בשאלות וננסה לענות בהתאם לצורך. אז ברשותכם אני רוצה להעביר את רשות הדיבור למירב גרוסמן, שתדבר על תוכניות סיוע ומימון מהיר להטמעת טכנולוגיות ושיטות שונות לניהול מתקדמים. מירב, את יכולה לשתף את המצגת שלך, בהצלחה. תודה רבה. שלום לכולם. רואים בסדר? שומעים בסדר? כן. יופי, נהדר. אז למי שעוד לא מכיר, נעים מאוד, שמי מירב גרוסמן, מנהלת את המכון לייצור מתקדם, ובאמת כמו שחן אמר, אנחנו מרגישים שצו השעה זה מסלולים מהירים, עם פתרונות קונקרטיים שבאמת מסייעים לכם, התעשיינים, לצאת מהמשבר הזה, ואנחנו גם מתחילים לראות את ההתנהגות הזאת בתעשייה שהייתה חסונה מהרגע הראשון, להמשך שגשוג, כי אנחנו יחד ננצח, כן? אז אני ממש בקצרה אציג למי שלא מכיר את מי אנחנו, נתמקד רגע בתוכנית הסיוע שלנו, שיכולה לסייע לכם בתחומים של ייצור מתקדם. ניגע רגע מה זה הפרויקט של מפת דרכים, שהוא חלק אינרנטי אצלנו במסגרת התוכנית הזו, ולמה הוא מסייע לכם. עוד טיפה דגשים איך שאנחנו רואים את זה, למה כל כך חשובה הטרנספורמציה הדיגיטלית, מה האימפקט שאנחנו רואים ב4 שנים שאנחנו פועלים, ואם נספיק אז גם ניגע קצת במרכז הידע שאנחנו מפעילים. אז המכון לייצור מתקדם זה גוף שהוקם ביוזמה של משרד הכלכלה והתעשייה, וגם ממומן ברוב הפעילות שלו על ידו. אנחנו חברה פרטית, למי ששואל, חברה בע"מ. הבעלים של המכון, הקבוצה המכובדת הזו,
שכוללת את הזרוע האקדמית, המכללה האקדמית להנדסה בראודה, מי שמכיר, אז ה-CTO שלנו זה דוקטור אורי בן חנן, אולי יש עוד, כל מישהו מהנדס מכונות כנראה למד אצלו, גם בטכניון וגם בבראודה, וקבוצת תפן, שאני מניחה שרובכם מכירים וליאור גם משתייך אליה, ובית התוכנה ESI שהיום הוא חלק מקבוצת תפן. זאת הקבוצה שהיא הבעלים שלנו של המכון. למה בעצם, מה האתגר? וכן הציג את זה בצורה מאוד יפה, כי בעצם אנחנו מרגישים היום במגעים שלנו עם התעשייה מאוקטובר במיוחד, אנחנו יודעים, יש פער של פריון בישראל, הפער הזה הוא לא חדש, הוא פער של מעל 10 שנים שאנחנו מנטרים אותו, משרד הכלכלה מנטר אותו מול ה-OECD, הפער הוא בא לידי ביטוי פה בכ-25%, אתם רואים את הממוצע בישראל ואת הממוצע ב-OECD, וכשצוללים פנימה ומסתכלים על התעשייה היצרנית היותר מסורתית, הפער הוא יותר גדול, ובעצם הטריגר שלנו לעבודה והמהות של התוכנית היא באמת לעזור למפעלים להתקדם על ידי השקעה בטכנולוגיה ובשיטות ניהול מתקדמות ובמערכות מידע מתקדמות כדי לעשות את הקפיצת מדרגה הזאת, כי המחקרים מראים ששם חלק גדול מהפער טמון, זאת אומרת באופן יחסי רמת ההשקעות בתעשייה בישראל לגודלה הוא נמוך מאשר מה שמודדים ב-OECD. איך זה מתקשר למצב בעיניי? שאנחנו יודעים שהנושא של המשאב האנושי, בטח המלחמה הקצינה את זה, הוא הולך ונהיה קשה יותר להשגה. אנחנו מדברים על הדור הצעיר, מדברים על מפעילים, ובעצם הגענו למצב שממש חסרות ידיים עובדות, ולכן כל הדברים צריכים להיות כמה שיותר, לאפשר ניהול כמה שיותר רזה, יעיל, ולחפש את הפתרונות, ויש פתרונות טכנולוגיים שבהחלט יכולים לסייע. זאת אומרת, המצב הקיצוני שהגענו אליו עכשיו, שהוא מתחיל להתאזן, הוא כבר נמשך גם לא מעט זמן, ואנחנו יודעים שכשמסתכלים קדימה, באמת צריך למצות את ההון האנושי, איפה שבאמת ראוי כשמסתכלים קדימה. מה החזון והמטרות שלנו? אז קודם כל, ולפני הכל, הגדלת הפריון בתעשייה היצרנית. תכף נראה לכם את התוכנית שלנו, אנחנו נמדדים על זה, ויש גם אפילו תוצאות יפות, ותכף אנחנו נתמקד בתוכנית הזו. אבל לצד זה, יש לנו את האחריות ואת הייעוד מצד משרדי הממשלה, מצד משרד הכלכלה, לעשות רגע סדר במושגים, להפיץ עוד ידע, ולכן אנחנו שותפים ומובילים הרבה וובינרים, ותכף תראו, והכשרות וקורסים, כי באמת כמה שיותר להביא למודעות ולעשות את כמה שיותר לקדם פתרונות כאלה, ברגע שמכירים, חוקרים, מגיע השלב גם האימוץ. אנחנו בדיאלוג כל הזמן עם אוניברסיטאות בארץ, עם מכונים בעולם, עם כל החברות הטכנולוגיה שאני רק יכולה לחשוב עליהן כמעט, וזה חלק מהשארת הידע. אנחנו פועלים באמצעות 3 פילרים. קהילה זה בעצם תשתית שכוללת את כל הגופים שציינו קודם, תוכנית מעבר לייצור מתקדם, שזה ה-Foots on the Ground שאני אציג אותה, ומרכז הידע והדגמה. שני הפילרים האלה של המרכז ידע והתוכנית, הם בעצם עובדים בסינרגיה כדי לקדם את התעשייה, שזה הייעוד שלנו. התוכנית שלנו, עשינו איזושהי התאמה לאזורי העימות, אבל בסופו של דבר היא היום כבר בכל הארץ, גם השנה. לאזורי העימות בצפון ובדרום נתנו איזושהי גמישות והתאמה מיוחדת במענים, אבל בגדול, מה התוכנית שלנו עושה? התוכנית שלנו מסייעת לכם בעצם בתחומים האלה של הטמעת מערכות מידע, בטח דיגיטציה של רצפת ייצור, שרשרת אספקה, תכף תראו את כל המענים, כל העולמות של רובוטיקה, אוטומציה, כל מה שנדרש כדי לאפיין פתרונות מתאימים, כדי לממן שעות של פיילוטים, תכן. אנחנו לא מממנים את הציוד לצערי, אבל אנחנו בהחלט עובדים עם תוכניות משלימות ויכולים לכוון כדי לסייע גם בזה, וגם כל העולמות של מצוינות תפעולית, שבלי זה הטמעה של טכנולוגיה מאוד מאוד מאתגרת, עוד יותר מאתגרת.
הסל שעות שלנו, שתכף נראה, הוא בין 400 ל-700 שעות, כתלות בגודל החברה, ואנחנו מגיעים לאפילו 60% סבסוד, ובאמת הדגש פה זה לעשות את העבודה יחד איתכם, בצורה שתיתן לכם מענה. למה? מה עשיתי? הבא. המענים שאנחנו יודעים לטפל בהם, בהתאם למה שהמפעל צריך, זה כל התחומים האלה. החל מהדרך לעבוד עם הלקוחות והספקים ולשמש גם בפלטפורמות חרות ובשיטות כדי להיות יעיל בנושא הזה, דרך עולם הפיתוח, לפעמים זה עולם התכן למפעלים שעובדים לפי סרטוטים וספקים של לקוחות גדולים, למשל בתעשייה הביטחונית שכל כך היום גועשת וצומחת ובטירוף מוחלט. כל העולמות של ה-supply chain, אופטימיזציה, תכנון, כלים לסקדולינג, כלים כאלה ואחרים, שיטות, לוגיסטיקה, כמובן הצד הלוגיסטי, התכנון הפצה, proof of delivery, כל העולמות האלה, החזקה, איכות וכמובן אפקטיביות תפעולית ברצפת הייצור, לעבור כמה שיותר, להתבסס על נתונים שמאפשרים לנו בעצם להשתפר, תכף נראה את זה. כל העולם של IIoT, Real Time Operation Systems ועוד. זאת אומרת, כל העולם הזה אנחנו בתהליך שלנו מאבחנים איתכם את האתגרים ומתמקדים בנושאים שאתם רוצים בעצם להסתייע בנו. פרויקט בניית מפת הדרכים, שזה בעצם פרויקט ייחודי שהמכון כבר מריץ 4 שנים בתעשייה, במתודולוגיה שבעצם אימצנו אותה על בסיס גופים בחול וגם מוסדות בארץ. פרויקט מאוד יעיל, אנחנו בונים תוכנית בהתאם לגודל החברה, מתודולוגיה קבועה, בוחנים את כל המעגל שהראיתי קודם, ומציפים את זה לחברה כשמסתכלים על 4 מימדים האלה, שיבטיחו הצלחה. תרבות הארגונית, כמה ההנהלה מחויבת, כמה בכלל יש יכולת להשקיע ובמה, כמה המוכנות לשינוי, כל העולמות של מערכות מידע, מה הפערים, מה ההזדמנויות, כמו שאמרתי, רצפת הייצור, הן בצד של האוטומציה והרובוטיקה, והן בצד של שיטות הניהול והדיגיטציה, ובכלל מסתכלים על שרשרת הערך של המפעל, מקצה לקצה, כדי לחפש את ההזדמנויות לשיפור. אנחנו עושים את זה במתודה מאוד גבוהה, יש לנו צוות של קרוב ל-30 יועצי מפות דרכים שהסמכנו, שאנחנו בעצם עובדים בשיטה הזאת. המפעל מקבל סקר מצב קיים מפורט בכל הצירים הללו, ומפת דרכים שאיתה הוא יכול להתחיל ליישם ולהטמיע פרויקטים. זה נראה ככה, טופ לבל, מסבירים למפעל, מציגים להנהלה, זה גם הופך איזשהו אירוע להנהלה, בטח למפעלים קטנים ובינוניים, אירוע שמציגים רגע את תמונת המצב, מחליטים ביחד על לונץ', מחליטים על מה רוצים להשתפר, ואז מתחילים להטמיע את זה. אנחנו בתוכנית הזאת מצמידים בעצם לכל מפעל, מנהל תוכנית מטעמנו למשך 2, שהוא מלווה אותם בכל התהליך הזה, צעד צעד. למה בעצם טרנספורמציה דיגיטלית? היום הוובינר בסופו של דבר עוסק בפתרונות בעולמות הדיגיטליים בעיקר. אז אם אנחנו רוצים רגע להמחיש את כל נושא מדד הבשלות, שזה חלק ממה שאנחנו עושים באבחון, אנחנו לכל מפעל נותנים בעצם איזשהו ציון בעולמות האלה. כשיש מדרג ידוע, אנחנו מתבססים על, כמו שאמרתי, על מודלים מחול, עשינו קצת התאמות, ובעצם מדרג שככל שאנחנו עולים בבשלות תעשייה 4.0, כן, במדרג של הציונים האלה, אז יש קורולציה כמובן מאוד מאוד ברורה לפריון ולערך העסקי שזה מביא בעצם לחברה. וכפי שאתם רואים, בעצם כשאנחנו עוברים, קופצים את המדרגה הזאת של ויזיביליטי, כן, שאנחנו מתחילים לראות באמת מה קורה, בטח ברצפת הייצור שעד לא מזמן הייתה קופסה שחורה הכוונה שבלי שמסתובבים שם ומתחקרים את המפעילים ואת המנהלי משמרות, לא באמת מקבלים בצורה טובה, מספיק בזמן את התמונה. ברגע שנכנסים לקובייה הזאת ואנחנו רואים המון ביקושים, תכף תראו קצת מספרים בקובייה הזאת, אז אנחנו מתחילים לחצות
לכיוון האינדסטרי 4. לפני זה יש לנו מערכות ויש לנו ERP ויש לנו ניהול מלאי ויש הרבה דברים, ואנחנו בהחלט, ואוטומציה ורובוטיקה, אנחנו עוד לא חצינו לכיוון האינדסטרי 4. רק כשאנחנו מתחילים בעצם, שרצפת הייצור ומערכי המחסנים מתחילים לדבר אלינו, וגם אותם רואים בצורה ברורה, יחד עם כל המידע במפעל, אז אנחנו מתחילים לחצות לכיוון הזה. זאת אומרת, בשלב הזה אנחנו מתחילים לראות בצורה ברורה מה קורה. תכף תראו את הכלים שהיום פשוטים מאוד ליישום. בשלב הבא, היותר מתקדם כבר, אבל מפה זה כבר יכול להתקדם מהר, זה אנחנו מתחילים להבין למה זה קורה, כן? יש לנו כבר בצורה מהירה מאוד את האפשרות לראות תמונה, למה זה קורה, יש לנו כבר שקיפות, אפשר בקלות לשתף את המידע הזה בין מחלקות במפעל, זה עוד שלב בהתקדמות, ואז אנחנו כבר יכולים, כשיש לנו דאטה כזה טוב, אז אנחנו כבר יכולים לדבר על להיות פרואקטיביים, לחזות, אנחנו כבר יכולים להבין. אז זה מזמן כבר קיים בחלק מהגופים במחירות, כן? אבל היום זה יכול להיות קיים גם בתחום ההחזקה, בתחום הייצור ועוד. והאוטופיה, ששם זה כבר מתחיל לחצות באמת אינדסטרי 4, מה שנקרא best practice, זה כשאנחנו גם יכולים כבר לאפשר מערכות שמקבלות את ההחלטות על בסיס כל המידע הזה בצורה אוטונומית ממש. אבל באמת אני חושבת שהעולמות של דיגיטציה ברצפת הייצור זה ממש מה שמתחיל להעביר את החברות בצורה משמעותית הלאה. אם נתרגם את מה שאמרתי, אז במצב רגיל, כשאין לי תמונת מצב טובה של רצפת הייצור ובלתי אמצעית, שאני רגילה לנתח אותה, לנטר אותה, ויש לי תמונת אונליין של מה שקורה, זאת הדרך שלנו להגיב, כן? להגיב מהרגע שקרה אירוע. לוקח לנו לא מעט זמן להבחין בכלל שהוא קרה, כן? ואז רגע לנתח מה קרה, מה המקור, בוא נתחקר, בוא נעשה פרויקט, למה הייתה בעיה באיכות, מה גורמי השורש, ואז אנחנו מתחילים להבין מה אנחנו יכולים לעשות, מגדירים פעולה מתקנת ובעצם מיישמים כדי לפתור את הבעיה. כמובן שבזמן הזה שעבר, הנזק הכספי הוא מאוד גדול, דרך אגב זה יכול גם לעבוד הפוך, יש הזדמנות שוק חדש, להגדלה של איזשהו ייצור, לאיזה לקוח חדש ומקור חדש שנוצר, גם אם ככל שקשה לי רגע להבין תמונה, איפה אני נמצאת, כמה אני עוד יכולה לייצר וכו', לדוגמה, אז התגובה שלי תהיה איטית עד כדי כך שאני עלולה לאבד את ההזדמנות. ומה קורה בעצם כשאני בשליטה אונליין, על רצפת הייצור ורצפת המפעל בכלל, כל השלבים האלה מתקצרים. ואז בעצם או שאני ממזערת נזקים, כי אני הרבה יותר מהר בשליטה על מה קרה, כן? תכף תראו מה המערכות האלה יכולות להראות. הרבה יותר מהר יש לי דרך לנתח למה זה קרה, כמו שראינו בסולם קודם. ואז גם היישום של פעולות מתקנות הוא קורה הרבה יותר מהר, כן? אני לא צריכה רק להסתמך על לוודא שכל אחד ואחד מהמפעילים הבין וכו', כמובן לא במקום זה, אבל יש לי אפשרות בצורה מרכזת גם להניע תהליכים כלפי מטה. איך כל מיני מערכות תומכות לנו בשלבים השונים האלה? אז הדבר הראשון זה מה שאמרנו ויזיביליטי, השלב הראשון זה יש לי מידע בזמן אמת, אני מראש, אני רואה בדיוק עכשיו שיש לי תקלה, אני בדיוק עכשיו רואה באיזה מכונה יש לי תקלה, אם היא יצרה, ולמה ומה קצב הייצור שלי, האם אני עומדת בקצב שרציתי או לא, אז אני יכולה בהתאם לזה להשתנות. יש לי דאטה שנאסף לי הרבה, כן? והיום עם הכלים של AI, יותר ויותר, אני יכול לנתח אותו ולקבל תובנות בצורה מאוד פשוטה, ולא לעמול חודשים או שבועות עד שאני מצליח לקבל תמונה. כתוצאה מזה יש לי אפשרות לקבל המלצות להחלטה, אנחנו עוד לא לגמרי היום במערכות אוטונומיות, אולי בשוליים, אבל יש לנו את כל הבסיס לזה, ובאמצעות, והתגובה שלי נעשית על ידי גם הצד הדיגיטלי, אבל בהחלט גם על ידי תהליכים סדורים ושגרות ברורות של איך בעצם מבצעים את השינוי בצורה מהירה. זה החלק של המצוינות התפעולית. זאת אומרת, כל הכלים האלה, איך הם בעצם תומכים בקיצור של כל השלבים שכולנו היינו רוצים. אם ככה בקצרה, 10 המדדים המקובלים לטרנספורמציה דיגיטלית, כן? אנחנו מחולקים ל3 קבוצות, כשהקבוצה הראשונה מדברת על
כל הנושא של speed and flexibility, איך אני יודע להיות agile, להגיב מהר, כמו שראינו קודם, בין אם למזער, כן, נזק, לבין אם להגיב מהר לשוק, זה מה שהרבה מפעלים היום נדרשים לעשות, אלה שתומכים בתעשייה הביטחונית, תעשיית המזון ועוד ועוד. הקורונה דחפה אותנו לשינויים מאוד גדולים, כן? אז זאת אומרת שכל העולם הזה של agile, של תגובה מהירה, הוא קריטי. אנחנו מקובל להגדיר שם 3 מדדים, אז באמת כל הנושא של יעילות של התכנון שלי והתזמון שלי, כן, איך אני יעילה בצדדים האלה, כמה אני גמישה בייצור לשינויים, וכמה אני מודדת ויודעת לעמוד בצורה טובה בזמני הספקה. כל הנושא של quality and assurance, כן, אז אני יכולה למדוד גם את תהליך הייצור שלי, גם את המוצר עצמו, וכמובן גם תמיד להתייחס לנושא של בטיחות, ו-efficiency זה הקלאסי, כמה אני מודדת את הציוד שלי, כמה, מה שנקרא ה-OEE המפורסם, כן, כמה אני מודדת, יודעת למדוד את כוח האדם שלי, כוח העבודה, כן, יש מפעלים או תחנות במפעלים שמבוססות על עדיין תהליכים ידניים, הרכבות וכולי, אבל יש גם טכניקות שיכולות לעזור לנו בלמדוד את היעילות שלהם, ובאותם כלים אפשר גם לדעות היום את הנושא של אנרגיה, מים, פחתים, שהיא כל כך קריטית לכל נושא הקיימות וטביעת פחמן, בטח ייגעו בזה אחר כך, וגם המלאי, גם את המלאי שלנו, זה חלק מאוד מהותי בעצם במדדים שבאמצעותם, באמצעות טרנספורמציה דיגיטלית, אנחנו יכולים לשפר. כל הדברים האלה בעצם מרכיבים בסופו של דבר, משפיעים בצורה ישירה על הפריון. קצת אימפקט. אז אם אנחנו מסתכמים פחות או יותר, ב4 שנות פעילות ליווינו מעל 300 מפעלים במכון, בדרך שהראיתי לכם. אנחנו מעסיקים מעל 210 ספקי ייעוץ וטכנולוגיה שאיתם שותפים לדרך, שאיתם אנחנו מממשים את התוכניות. אנחנו מימנו כבר פרויקטים, שווי הפרויקטים שמימנו היה מעל 36 מיליון שקלים, 500 פרויקטים, מתוכם 275 דיגיטציה, כי אמרתי, אנחנו עושים פרויקטים גם בתחומים של אוטומציה, רובוטיקה, מצוינות תפעולית. שימו לב ש-ERP עדיין מככב, הרחבה של ERP, למה? היות והרבה מפעלים הקטנים וצריכים קודם כל רגע ליישר ולהמשיך ולהרחיב את ה-ERP במפעל, אבל 64 פרויקטים של מס ב4 שנים, בכל מיני פלטפורמות, לפעמים זה איזושהי הרחבה אפילו של ה-ERP בפנים שנותנת איזשהו פתרון, אבל בכל הפלטפורמות, BI וקצת פרויקטים בתחומים של PLM או מערכות שהם בתחום האיכות ממש. כשאמרתי קודם את מדד הבשלות, אז בואו תראו מה אנחנו רואים בציונים. אנחנו רואים ציונים, והגרף הזה מראה לפי גודל מפעל. למטה אתם רואים את המפעלים היותר גדולים. אנחנו מסווגים מפעלים ל3 גדלים בתוכנית הסיוע. הגדולים ביותר אצלנו הם עד 400 מיליון שקלים מחזור מחירות, זה בתוכנית הסיוע. ואתם רואים באמת את הפער המשמעותי בין מפעלים גדולים למפעלים יותר קטנים בכל אחד מהמימדים האלה, כן? זה כבר ציון משוקלל בכל אחד מהתחומים האלה, בסולם שהראיתי לכם קודם. ואם אתם זוכרים, כשאנחנו מתחילים לחצות לכיוון ה3, אז אנחנו כבר חוצים לכיוון האינדסטרי 4. זאת אומרת, אנחנו, אם אני מסתכלת על מפעלים גדולים, נמצאים איפשהו ככה באזור ה2. אם אני מחלקת את זה לפי סקטורים, אז אנחנו רואים איזשהו שינוי בין הסקטורים השונים שליווינו, וזה על סמך הבנצ'מרק שאנחנו עשינו ב4 שנים האחרונות. מה עוד האימפקט? אז קודם כל במפעלים שחזרנו וביקרנו אחרי שהם כבר בתהליך הטמעה, אנחנו בהחלט ראינו שיפור משמעותי בפריון, כמובן זה תולדה של מגוון פעילויות שהמפעל עשה, אבל בהחלט רואים את התוצאות האלה. רואים שינוי גדול במדד בשלות תעשייה, ואני מזכירה שיש קורולציה, גם אם היא לא באה לידי ביטוי אחרי שנה, בין זה שעולים בסולם הזה, לבין בסופו של דבר תוצאות עסקיות. אתם רואים גם את השיפור במדדים שדיברתי קודם, כן? מהממוצעים של המפעלים אצלנו, סדר גודל של 150 ביקורים כ100 מפעלים.
הנה, גם משרד הכלכלה אימת את הנתונים במאי, וראינו שאנחנו בעצם הצלחנו במפעלים האלה לראות עלייה בפריון שהיא כמעט, או בוא נגיד היא פי 2 כמעט מהממוצע במשק, ואז העריכו את זה בערך לשווי של 2 מיליארד שקלים בתוצר עודף, כן? שבהחלט שמחנו לראות את התוצאות הללו. מה עוד? אמרתי לכם שהפילר השני שלנו זה מרכז ידע. אז יש לנו מגוון שהולך וגדל של קורסים. אז הקורס הקרוב שלנו למשל זה ניהול ייצור מתקדם. כל מה שדיברנו קודם אפשר רגע לראות את זה במספר מפגשים, את מיטב המומחים, לקבל גם איזה קבוצת התייעצות, זה כבר מחזור שלישי והפעם אנחנו עושים את זה באשקלון. coming soon, פעם שנייה, אנחנו נעשה עוד פעם קורס, אני מקווה מוצלח כמו זה שהיה ביולי, כלים דיגיטליים לניהול רצפת הייצור, גם להיכנס לעומק למה שאתם רואים היום בטעימה, בוובינר הזה, וככה מרכז ההדגמה שלנו שהשקנו בספטמבר, כולכם מוזמנים, אתם תקבלו כמובן את כל המידע הזה בצורה מסודרת אחר כך באימייל, אבל ככה קצת, לצערי לא שומעים את המוזיקה, יש לנו מרכז הדגמה מאוד יפה בכרמיאל, אנחנו מארחים שם הנהלות של חברות, מציגים להם מפת דרכים או ימי עיון אחרים שהם רוצים, יש לנו הדגמה של כל מיני אלמנטים, ואנחנו נשמח לראות גם אתכם איתנו. זהו. איך עוברים הלאה? קצת מהמפעלים שבמגוון תחומים שככה עבדנו איתם, וזה הכל. תודה רבה. רגע, לא שומעים אותי או מה? שומעים אותך. כי אתה, פשוט... רגע אמרתי, כן, כן. דיברתי, וכמובן שאם למישהו יש שאלות, מוזמן, כל הפרטים תקבלו כאמור אחר כך, אני מקווה שמעתי קצת. כן. רוצה להודות קודם כל למירב על ההצגה המרשימה הן של המכון והן על התמורות של הפריון בשוק המקומי לטרנספורמציה דיגיטלית. יכול להגיד שאנחנו במטיקס בהחלט רואים את המכון לייצור מתקדם כשותף מאוד בכיר שלנו לדחוף את התעשייה בארץ לשיפור הפריון ושיפור התהליכים. אם מישהו דרך אגב רוצה לשאול שאלות, אין את מירב ואין בהמשך, יש את ה-Q&A, אפשר לשאול שם שאלות ונענה בהמשך. אני חן, שלום, אני ממטיקס. אני לא אכנס לכל מה שמטיקס עושים, מטיקס עוסקים במגוון דברים, הן באקטיביות תפעולית, הן באיכות, הן בהחזקה. אני רוצה יותר לגעת בנושא של כלים דינמיים בשעה שלנו היום, ואיך חלק מהמערכות של מטיקס בהחלט עוזרים לתפעל בשעה הזאת, בשעה שאנחנו צריכים לראות דברים, אנחנו צריכים לעשות אנליזה לדברים, אין הבחנה, אין ניתוח, אין להגיע להחלטות, ואין להגיע להחלטות נכונות כשהזמנים הם זמנים לא פשוטים. סך הכל מטיקס, אנחנו קצת על מטיקס ממש בקצרה. מטיקס היום נמצאת, עובדת ב-25 מדינות ברחבי העולם, עובדים עם חברות בינלאומיות גדולות, והן עם חברות קטנות. בארץ אנחנו מוטמעים בלמעלה מ-100 מפעלים, ויחד עם אחרים בהחלט אנחנו מובילים את התחום של דיגיטציה בתעשייה. מה שאני אדבר פה יותר על נושאים שיותר נוגעים למצב הנוכחי בארץ, אני מקווה שהוא יסתיים בקרוב, אבל יש challenges שנובעים כרגע עם כל מיני דינמיות ושוני בתרחישים שקורה חדשות לבקרים, ואני אנסה להראות הלכה למעשה כמה דברים שיכולים לעזור. אני אתן כמה דוגמאות, אם מישהו ירצה להיכנס יותר לעומק, תרגישו חופשי לפנות אלינו ואליי על מנת שנוכל להיכנס יותר לעומק. אם אני אסתכל קצת על המצב שנוצר, אז כתוספת לאתגרים שקורים ביום יום, יש לנו הרבה מאוד אתגרים שפתאום נוצרו.
אתגרים שפתאום אין לנו מספיק חומרי גלם, החומרי גלם עד שהם מגיעים לוקח הרבה זמן, כל התנועת אוניות, הרבה מאוד מפעלי פלסטיקה, זה פוגע בהם, הרבה מאוד מפעלי מזון שתלויים אספקה שוטפת מחו"ל, בהחלט זה פוגע בהם, אז הייצור משתנה, גם הדרישות משתנות. עוד משהו שמשתנה בעקבות המצב, גם הלוגיסטיקה, סיימנו לייצר משהו, השילוח משתנה, אנשים נמצאים, אנשים לא נמצאים, גם יש שוני בדרישות של השוק, זאת אומרת אין השוק המקומי, בייחוד השוק המקומי, אבל גם השוק העולמי, יש שינויים גם ביחס לישראל בעולם וגם בשוק המקומי, והדברים משתנים ואנחנו צריכים להיות אדפטיביים, ויש פה אתגרים לא פשוטים, כמובן שיש אתגרים מאוד משמעותיים בנושא של כוח אדם. הכוח אדם מגיע מהמצב שנוצר שהרבה משרתים כרגע את המדינה במילואים, אנשים עם ידע רב, מקצועים שאינם, מנהלים שאינם ועובדים שאינם, אין בגלל עובדים שלא יכולים לחזור בגלל שהם נמצאים בחלקים של ביהודה ושומרון, או עובדים שאינם פשוט משרתים במילואים. זאת אומרת, יש בהחלט תרחישים ודברים שונים. אני יכול להגיד לכם, לפני שבוע ביקרתי במפעל שביום יום על הקווים שלו, על כל קו יש כ-20 עובדים, כיום הוא מתפקד עם 10 עד 15 עובדים על קו, זה בהחלט פוגע בו וזה דורש אדפטציות שונות. כמובן שיש גם, אם מדברים בעיקר על מה שמירב ציינה קודם, דרום וצפון, יש הרבה מאוד דברים שקורים, יש דאונטיים או עצירות שנובעות פתאום מהזקות, עצירות שנובעות מזה שאין בן אדם זמין ליד המכונה, יש כל מיני דברים שלא היו קודם, הדברים האלה גם פוגעים בבנצ'מרקינג של המפעלים, זאת אומרת אם הבנצ'מרק שלנו היה לייצר 100 יחידות בשעה, סתם לדוגמה, פתאום בעקבות כל מיני תנאים שמשתנים אנחנו מגיעים לייצור יותר נמוך, פחות יחידות לשעה, ואז אנחנו צריכים לעשות אדפטציות, אין לחומרי גלם, אין בייצור, לתעדף, והכל קורה בזמן אמת. גם כשיש איזו בעיה במכונות, צריכים לטפל, לא תמיד זה שהאיש המקצועי שתמיד שם, הוא כל הזמן שם, הבעיות האלה מגיעות מהרמה הכי גבוהה, בעיות של רמה של חומרי גלם שיש לנו, שמשפיע בעיקר על הטופ פלור, איפה שה-ERP וכולי, דרך רמה של עובדים, עד רמה של באמת דמג' ל-OE, ל-OLE, וליעילות שונה, שמירב דיברה על זה קודם. אז במטריקס, מה אנחנו עושים במטריקס? במטריקס מה שאנחנו עושים, אנחנו נותנים כלים דיגיטליים, שבזמן אמת עוזרים לכם לנהל את רצפת הייצור יותר טוב ולהיות אדפטיביים. והדבר הזה חשוב שבעתיים בזמן שלנו, בנוסף דבר שהוא נר לרגלינו הוא לחבר את העובדים, בייחוד במצבי החירום ובעיתות החירום שאנחנו נמצאים כעת, לחבר את העובדים על מנת שיוכלו לדבר ויוכלו לטפל דברים יותר טוב, זה משהו קריטי, זה קריטי ביום יום וזה קריטי שבעתיים באיפה שאנחנו נמצאים עכשיו. אני קצת אחזור על מה שמירב ציינה קודם, מבחינת אקאטק, שזה מכון גרמני שמסתכל על תעשייה 4.0 מאוד לעומק, אז הוא מסתכל על זה שבשביל להיות מסוגלים לתת פתרון יעיל בזמן הכי קצר, צריך לעבור ממצב של מבינים שיש בעיה ולראות את הבעיה, זה הנושא של הוויז'ואל, של הוויזביליטי, לראות מה קורה, עד המצב של בצורה אוטומטית אנחנו יכולים לעשות אנליזה, להבין מה צריך לעשות ובאמת לעשות. אז כל הדברים האלה ברגע שעושים אותם זה נהפך הרבה יותר יעיל, אין ביום יום בעבודה בזמן אמת, אבל בעיקר בעיתות חירום. אחד הבעיות דרך אגב, שיש, רואים את זה בכל העולם, אנחנו רואים את זה בכל מיני מפעלים שאנחנו עובדים, וכן בכל מיני מחקרים שאנחנו משתתפים בהם, אנחנו רואים שיש בעיה שאין נגישות לדאטה. פשוט אנשים לא נגישים לדאטה בזמן אמת, ולכן יש להם, הם לא יודעים מה לעשות. וזה נובע מכל מיני דברים, אבל באמת הדאטה לא נגישה ולא יודעים מה לעשות. ולכן מה שבמטריקס אנחנו באמת נסים לחבר אנשים עם מכונות, עם הכל בהקשר התפעולי הנוכחי, מה מייצרים, באיזה קצבים מייצרים, מה צריך לקרות. אחד הדברים החשובים שאנשים שוכחים, זה על איזה מידע מסתמכים, וזה משהו שמרב פחות נגע, אבל אחד האבני בניין של כל הדברים של להבחין דברים, להיות סוגל לראות אותם, לנתח אותם, קבל החלטה, הבסיס של הכל זה שיהיה לנו דאטה.
ודאטה מהימן, דאטה בזמן אמת. אז קודם כל צריך לחבר לתוך הפרודקשן פלואו, איפה שהמכונות עצמם, לרצפות הייצור, לחבר ולאסוף מידע בצורה דומה מכל מקום, שיהיה לנו בייסליין אחיד שכולם ידברו עליו בזמן אמת. ובנוסף שנוכל כל הזמן לשפר, שיהיה תרבות שיפור ותרבות הסתכלות ותרבות שיח דיגיטלית, וברגע שמכניסים את הסטנדרטים האלה, אז הכל נהפך יותר פשוט, הכל נהפך עבודה לפי פלייבוק וכולי. אז בסופו של דבר, זה מה שאני חושב מטיקס מביאה לשולחן. אני רוצה לתת לכם כמה דוגמאות, אבל קודם לדבר איתכם, איזה אנשים בכלל משתתפים בייצור. אז יש כמובן מנהלי ייצור, ויש מנהלים קצת יותר בכירים, אבל יש גם מפעילים, יש אנשי QC, יש אנשי החזקה, יש אנשי תכנון, כל האנשים האלה משתתפים בייצור וכל אחד יש לו צרכים אחרים. מה שאנחנו מנסים לעשות, ליצור לכולם, שיהיה להם one source of truth, כמו שאנחנו קוראים, שיהיה להם תבנית אחת שכל אחד מסתכל מהזווית שלו על המידע ומקבל את הכלים על מנת להיות מסוגל לנצח את המשמרת. וסך הכל אנחנו מחברים בין כל האנשים האלה ויוצרים קבוצה אחת, קבוצה אחודה, שמדברת אחד עם השני ומצליחים לפתור בעיות ביחד ולא בצורה אינדיבידואלית כמו שהיה עד היום. ואני חושב שהנושא שהקלצ'ר של הפתרון יבוא מהאנשים עצמו הוא מאוד חשוב, וזה בהחלט משהו שאנחנו מצליחים ליישם במקומות שונים. וכמובן שזרימת המידע זורמת בכל המקומות. סך הכל, על מנת להיות מסוגלים האלה לעשות את הדבר הזה צריכים לעבור כמה שלבים, ותכף אני אראה לכם גם דוגמאות. השלב הראשון הוא שלב של חיבור, חיבור של כל מיני מקורות מידע, ממקורות מידע שהם המכונות עצמם, דרך סנסורים, דרך Industrial IoTs, דרך אנשים. החיבור לאנשים מאוד חשוב, אנשים הם גורם מאוד חשוב בנושא של שיתוף המידע וכל מיני דברים שמגיעים מהאנשים עצמם. מאוד חשוב לקבל את הקונטקסט הייצורי, לקבל, בדרך כלל אנחנו עובדים עם מפעלים שיש להם כבר ERP מוטמע, לקבל את כל רשימת פקעות שצריך לעבוד עליה, לעבוד עם סטנדרטים, כמה זמן זה צריך לקחת וכולי, וכל המידע הזה נאסף לתוך מקשה אחת שכולה בהקשר הייצורי הנוכחי, על מנת לאפשר לכם לעשות משהו שאני תכף אראה לכם. בסופו של דבר זה לראות מה קורה ולנתח באופן רציף מה קורה. ברגע שמנתחים באופן רציף אפשר להניע לפעולה. כל הרעיון הוא להיות מסוגלים להניע לפעולה, שיש שיתוף בין האנשים, ככה תקבלו החלטה אופטימלית בזמן אמת, והתגובתיות תהיה הרבה טובה. זאת אומרת, בהחלט אנחנו רואים הרבה מאוד engagement של האנשים שעולה בצורה מאוד מרשימה, שקרוב ל-75% אנשים יותר בתוך זה, ואנשים לוקחים על עצמם פעולות שפעם הם לא היו לוקחים, בעזרת הדיגיטציה שמטיקס מביאים לשולחן. הדבר הכי פשוט, תחשבו שעכשיו אתם בעוטף עזה, או בצפון או בעזה או במקומות שונים, מסתובבים בעקבות המצב, יש חוסר בעובדים, אתם גם רצים בתוך המפעל ממקום למקום, מישיבה לישיבה או ממכונה למכונה, ופתאום אתם יכולים לראות בזמן אמת מה קורה. פתאום אתם יכולים להבחין מה עובד, לא עובד וכו'. אתם גם יכולים לדעת איזה בעיות היו במכונות. אתם יכולים לדעת גם איך התקדם הייצור עד עכשיו. זאת אומרת, איך הייצור באמת מתקדם ואיך הוא תרם לכם עד עכשיו. אתם יכולים לדעת כמה יחידות ייצרתם. אתם יכולים לדבר עם אנשים. כל הדברים האלה שאתם יכולים לראות מהנייד בצורה קלה, מה קורה עכשיו בייצור, ולקבל אנליזה על התקדמות הייצור בשעת המשמרת, יכולה לעזור לכם בכל שנייה בייצור. דוגמה קטנה, אתם עכשיו נמצאים לא ברצפת הייצור, אם הייתם ברצפת הייצור, זה מה שהייתם רואים, עכשיו אתם מרוחקים. מה קורה פה? לא בדיוק יודע. על בסיס זה, אם אתם מוסיפים פתאום לראות, את האפשרות לראות מכל מקום ולעשות אנליזה, פתאום אתם יודעים, עובד, לא עובד, כמה יחידות יוצרו, איפה היו הבעיות, כמה לוד על המכונות יש, ואז יש לכם מדדי יעילות שונים שאתם יכולים לעבוד איתם, ומפה להתחיל לפתור דברים יותר מהר. אתם יכולים אפילו לראות כמה יחידות יוצרו, כמה יחידות לא טובות וכולי, ולראות אם אתם עומדים בבנצ'מרקים הרגילים שלכם. בזמנים שלנו עכשיו, כשאתם מתכננים ייצור קדימה,
מאוד חשוב לדעת איפה אתם יחסית לבנצ'מרק הרגיל. ואם אתם לא עומדים בקצב טוב, ואם אתם לא שם, תעשו אדפטציות. יכול להיות שאתם פתאום צריכים לשנות את הייצור. הדברים האלה מאוד משמעותיים, ואתם בזמן אמת צריכים לדעת מה קורה כאילו אתם שם. וכמובן היום שאתם מסתכלים על זה מרחוק, מנהל ייצור או מנהל החזקה יכול לראות בכל שעה מה קורה עם המכונות שלו, גם שהוא רחוק מהמפעל ועוסק עם דברים אחרים, ובהחלט יכול לעזור לאנשים בתוך המפעל. דבר נוסף שהוא מאוד קריטי, זה לא רק שבצורה אקטיבית אני אסתכל על מה קורה ברצפת הייצור, אלא זה יבוא אליי. בצורה פרואקטיבית אנחנו שולחים call to action לאנשים, אנחנו שולחים הודעות לפעילות לאנשים כשמשהו לא עובד כשורה. למשל התקדמות המשמרת היא נמוכה, אתם יכולים לראות פה בצד הימיני התחתון, אתם רואים במכונה 7, התקדמות ממש נמוכה, יכול להישלח בצורה דינמית, בצורה אקטיבית, בזמן אמת, הודעה למנהל או למישהו אחר, תראה, מכונה 7 לא מתפקדת. הדבר הזה יכול לפתוח עכשיו סשן של צ'אט, אנשים מדברים אחד עם השני, בלי להתחיל להיות בטלפון או בלי להיות פיזית אחד מול השני, להתחיל לשאול שאלות, ופתאום כל מי שמעורב באותו מכונה רואה את השאלות ואת התשובות, ומתחיל דו-שיח וקולבורציה, שיתוף בין האנשים, שהם כולם משתפים אחד את השני, ודברים נפתרים יותר מהר. זאת אומרת, כל ההחלטות על מה לעשות כשדברים קורים לאט, אחרי שהיה את ההבחנה ואת הניתוח, ודברים מתקדמים נערכים בקצב הרבה יותר מהיר. בנוסף, כשקוראים לכם לפעולה, אתם מקבלים הרבה מאוד מידע. מקבלים מידע איך עובד, למשל במקרה הזה איך עובד קו, איפה יש צווארי בקבוק, איפה צריך להיות החלפת פקה בקרוב, מה קורה, מתי זה התחיל, מתי נגמר, כמה אנחנו רחוקים מהטרגט, כאילו הכל נהיה, ויש לכם את כל המידע זמין לפניכם בכף היד בכל זמן. זאת אומרת, בהחלט זה פקטור מאוד רציני לעזור לכם לצמוח ולהתקדם קדימה. גם המנהל משמרת יכול בזמן אמת, כל הזמן הוא on top of הדברים, גם שהוא במשרד שלו, בטופ פלור, ומסתכל משם מה קורה, הוא יכול לראות מה שקורה, ואף לשאול שאלות דרך המחשב. זאת אומרת, אין אם אתה בשטח עם הנייד, ואין אם אתה במשרד, שאין הרבה עובדים, ויש לך עוד הרבה פעולות שאתה עושה, שאתה לא עושה ביום יום, אתה יכול לפעול בזמן אמת. אחד הדוגמאות לזה, זה למשל, שאתה רוצה להסתכל קצת על נתונים שלך. אני יכול להראות לכם פה מצב, שיש פה איזה קו במפעל מסוים, שבדרך כלל עובד ב-100%, אבל פתאום עבד רק ב-92.6%. זאת אומרת, הפסיד 7 פלוס אחוזים ביום מסוים. אנליזה כזאת מאוד יכולה לעזור. למה היא יכולה לעזור? כי אנליזה כזאת, היא במקרה שהסייקל טיים הוא 20 דקות, למשל ליוניט, אתה מפסיד במשך שעה במשך יום קרוב ל-288 יחידות. תיקחו שיש לכם 10 מכונות, 20 מכונות, 30 מכונות, תעשו את ההכפלות, זה הרבה מאוד יחידות. אם תשימו לב לזה בזמן אמת, גם שאתם מרוחקים, גם בזמן שלנו עכשיו, ותשפרו את זה בקצת, תוכלו לספק בזמן on time delivery ללקוחות שלכם. זאת אומרת, הכלים של מטיקס וכדומה עוזרים בהחלט להבין מה קורה ולתמוך בבנצ'מרק שאתם בדרך כלל עובדים לפיו. עוד דבר שקורה בזמן שלנו עכשיו, לא מגיע חומרי גלם, או יש שינוי בדחיפות של דברים, או יש אפילו, אתם רואים פה בצד ימין, יש פה איזה בקבוק סויה, אני לא יודע אם אתם מבינים למה הוא, אבל הרבה פעמים בשעת חירום אתם פשוט מייצרים פחות סויה. שיניתם את כל התמיל הייצורי שלכם בעקבות זה שאנחנו בשעת חירום. זאת אומרת, אתם משנים את מה שאתם מייצרים ביום יום, ואז למשל עם הפלנר בזמן אמת רואה פתאום שהתכנון שלו מלמעלה מה-ERP מישהו הכניס פנימה בקבוק סויה, הוא פשוט מבטל אותו. עכשיו, מה שקורה עוד ברצפת הייצור, ברגע שאין מספיק עובדים, כל התכנון הייצורי שעשית יום או יומיים לפני, הוא לא עובד באותה צורה. לפעמים אתה צריך לעצור מכונה. לפעמים, למשל, אם אתה בתחום של פלסטיקה ושלחת תבנית לתחזוקה, היא לא מגיעה בזמן. זאת אומרת, כל הדברים האלה משתנים, ויש איתם הרבה מאוד שינויים ודחופים ובזמן אמת, ולכן אתה צריך מערכת דיגיטלית, שתהיה מחוברת הן לרצפת הייצור, והן לתכנון הייצור, על מנת שתאפשר לך בזמן אמת לעשות אדפטציות. עכשיו, ברגע שאתה עושה אדפטציות בזמן אמת,
אחד הדברים הקריטיים זה לא רק לעשות אצלך, כי אם הפלנר, הטאפי יעשה את זה בעצמו, זה לא מספיק, כולם צריכים לראות את השינוי הזה. ולכן מערכת דיגיטלית שמחברת את הגורמים השונים במפעל, בהחלט תביא לכדי כך שגם המנהל ייצור, גם הטאפי וגם המפעיל בקו הייצור יהיו מחוברים. זאת אומרת, ברגע שהטאפי יעשה שינוי, כל רצפת הייצור באותה שנייה, ללא מעבר של דפים, ללא ריצות בין האנשים, תהיה מודעת לשינוי, והדבר הבא בתור שהיא תייצר יהיה מה שהפלנר תכנן, והפלנר מתכנן בצורה מאוד מאוד דינמית בימי מלחמה. זאת אומרת, הנושא של חיבור בין גורמים שונים בייצור, בין הטאפי למפעילים, למנהלי הייצור, בזמן אמת הוא קריטי, בייחוד במצב שלנו. כמובן שתחשבו שיש לכם איזה מנהל ייצור שעכשיו בכלל לא במפעל ומרחוק יכול להתקן, שולח הודעה בצ'אט שקשור לאותו ייצור ופשוט מעדכן את כולם, והדברים יכולים להתעדכן בצורה דינמית. דברים נוספים שקורים ברצפת הייצור זה הנושא של מה קורה, מה עושה כל אחד. עכשיו, סך הכל יש ניהול משימות מתמיד ברצפת הייצור, אם זה משימות תחזוקה, אם זה משימות מתי עושים quality test, מתי עושים בדיקת איכות. מירב ציינה קודם שאחד הדברים זה איכות ובטיחות וכו'. אחד הדברים המשמעותיים ברצפת ייצור, בייחוד בתחום האוכל והפוד אנד בברג' בכלל, זה הנושא של בדיקות איכות. אם הייצור מתקצר, אז מתי אתה עושה את הבדיקות האלה? ולכן בצורה דינמית, אם נפתחים משימות על פי קצב הייצור, זה מאוד חשוב. ולכן פתיחת משימות בריל טיים בצורה אוטומטית, למשל לבדיקת איכות לאחר שנוצרו כמה יחידות, זה משהו קריטי על מנת שיהיה אפשר להמשיך ולרוץ כל הזמן. אז הנושא של ניהול משימות והאפשרות לראות מרחוק מה בוצע, מה לא בוצע ואיך דברים ביצעו, הן מהנייד, הן מהמסך המחשב, הוא דבר קריטי ליכולת לעמוד במשימות בימינו אנו כשאנחנו בעיתות חירום. עוד דבר שאנחנו מאבדים הרבה פעמים בזמנים שלנו, זה מה לעשות כשקורה משהו. 70% מהפתרונות הם פתרונות לוגיים. אני אתן לכם דוגמה, המסוע נתקע. מה צריך לעשות? יושב מפעיל ברצפת הייצור, האיש המקצועי, מנהל ההחזקה, כרגע במילואים או כרגע היה בדחיפות, צריך לנסוע לאיפשהו לבדוק משהו, מה הוא צריך לעשות? איך הוא אמור לעבוד בזמן הזה? אחת הבעיות זה מה עושים עם זה באמת, ולכן אחד הדברים החשובים במפעלים הוא לשמר את הידע. למשל, במקרה שתיארתי, מסוע נתקע. אחד הדברים שאפשר לעשות, לכתוב, אוקיי, זה הפעולות שתבצע, למשל, תבדוק, זה מסוע ימין או מסוע שמאל. תבדוק האם המסבים נקיים באותו מסוע. אם הם לא נקיים, תנקה. אם הם נקיים, תקרא למשה, או לאיש החזקה הנוכחי. זאת אומרת, יש פעולות שהמפעיל יכול לבצע בצורה פשוטה, לפני שהדברים מתרחשים בייצור, ולכן שמירת בצורה אוטומטית של הידע, איך שדברים יקרו, ואם למשל הוא ניקה, או זה לא היה מלוכלך, ובצורה אוטומטית זה יפתח אישו של תחזוקה, טיקט של תחזוקה, הדברים האלה שקורים בצורה אוטומטית, בצורה דינמית, הפרוסס אוטומיישן שמירב דיברה עליו קודם, זה דברים שבהחלט עוזרים לפתור בעיות, והידע הארגוני נצבר ונצבר, אין בשעות, בעזרת השם, בזמנים רגילים, אבל אין בעיתות משבר כמו שאנחנו נמצאים עכשיו, שאנשים אינם, פשוט אין אנשים שיעזרו, הדברים האלה מאוד יכולים לעזור. אז זה בהחלט דברים שהכל מטיקס תומכת בהם, מהרמה של אם אתם מחברים רק מכונות, אז בהחלט הצורה של נראות וההתחלה של להבין מה קורה זה שמה, אתם מחברים לזה קונטקסט ארגוני שלם, מחברים את האנשים שיגידו מה הסיבות הצירה ויתנו עוד דברים, זה מאוד יכול לעזור לכם לבנצ'מארק, לשיפור ה-OE. אני יכול להגיד לכם, כפי שציינתי קודם, מה שמירב ציינה, ה-OLE, אתם יכולים לראות כל הזמן את האנגייג'מנט של האנשים שלכם, ואיך הם איתכם. מה שאנחנו רואים בהחלט במפעלים שאנחנו עובדים איתם, אנשים לוקחים בעלות על דברים. אם באופן רגיל, מי שלוקח בעלות זה מנהלים, ולפעמים מנהלים בכירים,
ברגע שיש מערכת דיגיטלית ברצפת הייצור, ברגע שהיא דינמית ועובדת בזמן אמת, אנשים מתחברים את זה, אנשים לוקחים בעלות, והם מקבלים אוורדים. אתה אומר להם כל הכבוד, עבדת יותר טוב, אתה רואה בציונים שלהם, ברמות שהם מגיעים, מבחינת פריון יותר גבוהות, ובהחלט זה דבר שבהחלט מעודד אנשים. עולים עוד רמה, עושים process automation, אז בהחלט נשמר ידע ארגוני, ודברים משתפרים, וכמובן סטנדרטים לאורך ארגון, וכשיש כבר מולטי סייט, שיש מספר מפעלים באותו מפעל, אפשר ללמוד מאחד מהשני, איך עובד הקו הזה, איך עובד הקו הזה, והשיפור המתמיד ביכולת עוזר בעיתות משבר על אחת כמה וכמה, בעזרת המערכת הדיגיטלית שלנו. אנחנו רואים שאנשים מייעצים למפעלים אחרים, למשל כאיש המקצועי שם בינינו, אז בהחלט הם יכולים להתחבר כמובן בהרשאות סקיוריטי נכונות, ולתת הרשאות בזמן אמת, ולעזור לאנשים, למרות שהם לא נמצאים במפעל. הדברים האלה, הדינמיות שלהם בהחלט עוזרת. אני חושב שעשינו coverage לרוב הדברים שדיברנו בהתחלה. יש נראות מכל מקום, אפשר להגיב מאוד מהר, בעזרת הנוטיפיקציות והקריאה לפעולה שקורית בזמן אמת, אפשר להיות הרבה יותר פרואקטיביים, גם בזמן שמשפרים משנים תקופות, את הפלנינג והטאפים משנה בצורה תקופה, עדיין הכל יורד פייפרלס לרמה של כל האנשים בייצור, וכולם יודעים מה קורה. השיתוף בין האנשים מאפשר לנו גם לפתור דברים יותר מהר, וגם להיות on top של כל המשימות שקיימות ברצפת הייצור. מטיקס גם היום עושה חיזוי לתקלות, אנחנו רואים דברים שקורים וטרנדים שקורים ברצפת הייצור, ועל בסיס טרנדים שגויים אנחנו יכולים להתריע מבעוד מועד על דברים שונים ומשונים. היום יש גם תופעה שלפעמים יש הפרעות בחשמל, בייחוד באזורי קו העימות, אנחנו רואים פלקטורציה בחשמל, אנחנו מתריעים בעוד מועד, אפשר להפסיק מכונה על מנת שלא יהיו לה בעיות ודברים דומים. אז בהחלט גם זה וגם הנושא של שמרנו היסטוריה ואיך לפעול עם בעיות לוגיות עוזרות. אז זה בקצרה, איך מטיקס יכולה לעזור בעיתות אחרים. אם יש לכם שאלות תרשמו ב-Q&A, אני מקווה שזה עזר לכם להבין כל מיני תופעות. הדבר הכי חשוב הוא שכל הזמן אתם נשארים מול הדברים. אז תודה רבה, ואני מקווה שיחד ננצח ושכולם נחזור בשלום. אם אין שאלות ספציפיות, אני רוצה להעביר את יכולת הדיבור לליאור. היי ליאור. היי, מה נשמע? בסדר, ברוך הבא. תודה, כיף להצטרף. וליאור ידבר על מצוינות תפעולית בשעת חירום, מה לעשות ואיך לעבוד. תודה. כן, מעולה, תודה. אני שנייה רק אטפל פה בעניינים טכניים. את המצגת רואים טוב? כן, רואים טוב מאוד. כן? מעולה, יופי. טוב, אז צהריים טובים באמת לכולם, ונעים מאוד להכיר. חבל, אני בדרך כלל אוהב בוובינרים גם ככה לראות את הפרצופים הקטנים שם ולראות את הדינמיקה, אבל הייתה פה שעה מאוד מרתקת, ואני מקווה שגם אני בדקות הקרובות יצליח לעניין אתכם ולהשאיר אתכם בתמונה. טיפה עליי ועל תפן, רק ככה לפני שנצלול, ואני אשתדל כן גם להיות קצר, וגם הקדשתי הרבה מאוד מחשבה לאיך גם בכמה דקות נותנים הרבה כלים פרקטיים, וגם לאו דווקא משהו שחברת ייעוץ צריכה לעשות, אלא איך אתם מחר בבוקר כמנהלים, בהיבטים מנהיגותיים, יודעים לבוא ולקחת איזה כמה עקרונות ולממש אותם, כי בטח בזמנים האלה זה מאוד מאוד נדרש. אז קצת עליי, אני פרטנר בקבוצת תפן, מומחה בתחומי התייעלות, אסטרטגיה, שיפורי תהליכים. קבוצת תפן היא חברות הייעוץ הגדולות בישראל, בין השאר אנחנו גם שותפים בכל מה שקשור למכון לייצור מתקדם, ומאוד שמחים גם על שיתופי הפעולה, גם עם מטיקס שנמצאים איתנו כאן. וקצת מבחינת עיקרי עשייה, אני מניח שאין כמעט בן אדם בישראל שלא מכיר אותנו, אבל חברת ייעוץ של מעל 40 שנה מבחינת ניסיון, נוסדה בשנת 82 על ידי 3 מהנדסי תעשייה וניהול צעירים, היום היא בשליטה פרטית, עברה וגדלה וצמחה, מעל 4,000 לקוחות, כ-200 עובדים בישראל מקצה לקצה, למרות שזה גם לא מדויק, זה פחות מ-200 בישראל, חלקם גם בעולם, ואני חושב שאחת התובנות או הערכים המוספים המשמעותיים ביותר מבחינת הפעילויות שלנו, זה בסוף לא משנה במה תרצו אותנו, המטרה שלנו היא שורות תחתונות והצלחות, אנחנו מצד אחד מאוד אוהבים מבחון,
אבל יותר אוהבים איך ללוות את הארגון ולראות הצלחות בשטח, וזה מה שאנחנו בעיקר שמים עליו את הדגש. אז יש לי יאללה. רק, ליאור, רק שנייה, יש איזו שאלה מעופר. עופר, רצית להגיד משהו? לשאול? אם כן, תכתוב בצ'אט, נענה לך. תודה, סליחה ליאור. חבל לי, אני לא רואה את השאלות. אוקיי, טוב. טוב, אז בואו נתחיל ככה לצלול לתכלס. האמת כן היה נחמד אם אפילו ב-Q&A, בצ'אט, אתם גם יכולים לכתוב. אני כן אוהב איזושהי דינמיקה ככה בכל זאת של הפעלה, אבל הבן אדם הראשון גם ביחס לשאלה שאני כתבתי פה, מה הקשר בין מסחר במניות, חשיבה יצירתית, מצב חירום לאומי והעסק שלך? אם למישהו יש רעיון, ניתן לכם את הדקה, אני אראה מישהו איזה פופ-אפ כזה למישהו שחושב שהוא יודע את הכיוון, ואם לא אני פשוט ינסה לעזור לכם ויענה גם בשמכם. לא כולם בבת אחת. אני רואה שהענות חלשה, אז בואו ננסה לעזור לכם עם הצגה ויזואלית, אם תוך כדי זה יצוף לכם, אני חושב שזה מאוד מעניין לראות את זה. תראו, אחת התופעות גם בשעות חירום, שמתי לכם פה את הגרף של S&P 500, זה בעצם המדד של 500 המניות הגדולות בשוק האמריקאי, כציר הזמן, מ-1870 ועד ממש ימינו אנו. אחת התופעות המאוד חזקות, ואנחנו עוד שנייה נעשה את ההקבלה גם לתקופה המורכבת שכולנו חווים פה במדינה, זה שמשברים נתפסים אצל רובנו כאירוע מפחיד, מלחיץ, קריסה. אם תשימו לב בכל אחד מהפיקים פה של הירידה, זה אומר שקודם כל ההון יוצא, וגם אנחנו ברמת המפעלים, לפעמים כשיש את המשבר הזה, אנחנו נכנסים לאיזושהי סחרחורת. העניין הוא שאם תסתכלו על זה גם במונחים של זמן, בדרך כלל אחרי הנפילות המאוד מאוד חדות האלה, הצמיחה היא בדרך כלל גם יחסית חזקה, ואלה שמצליחים לצמוח ראשונים, זה אנשים שיודעים לנצל את ההזדמנויות הכי טוב. והרבה פעמים המשבר, וזה קצת פילוסופי, אבל זה משהו שהוא מאוד עמוק ברמת המשמעות שלו, ולדעתי הטיפ הכי חם שאתם יכולים לקחת מהכמה דקות האלה, זה לנצל דווקא את העובדה שיש משבר, למה אנחנו יכולים לעשות טוב יותר, כי זה מייצר הזדמנויות כאלה. יש ממש מתודולוגיות בעולם של ייעוץ ארגוני, למרות שזה פחות הפורטה שלי, וגם ספציפית המתודולוגיה הזאת היא אולי פחות איך שאני אוהב לנהל דברים, אבל יש ממש מתודולוגיה שמדברת על איך יש לא מעט מנהלים מהטובים ביותר בתעשייה בכלל בעולם, שהמנוע שלהם להצלחה היא יצירת משברים יזומים. אז פה אין לנו משבר יזום, פה יש לנו משבר שנכנסנו אליו, אבל כשיש את המשבר זה טריגר, כי הוא פתאום מייצר איזושהי אחדות גורל, הוא מייצר מצוקה הרבה פעמים, גם אחרי זה בהיבטי ניהול השינוי ורתימה של האנשים, היא שם. אז מה אנחנו כבר עושים עם זה? כדי באמת למנף את הביזנס ולצאת ממנו מהר. כי אחרי המשבר יש לכם שתי אלטרנטיבות כארגון, או להיות מאוד מהר כמו אלה שצומחים בחזרה למעלה, או חלילה אלה שלא מצליחים להתרומם מזה. ולכן דווקא עכשיו להיות יצירתיים, להיות חזק בעניינים, זה משהו שהוא מהותי כדי שבאמת תצאו מזה. אז ניסיתי לשים לכם פה על שקף אחד, 4 דברים שבעיניי אמורים לדעת לעזור לכם בהתמודדות כזאת ולדעת לתת את המענה. הסעיף האחרון מביניהם, אני חושב שכן כיסה בצורה מאוד יפה ולכן אני לא כל כך רוצה לחזור על הדברים שלו, אבל אין בכלל ספק שעולם של דיגיטציה ומערכות מידע ומימוש היכולות האלה של שליטה מרחוק הם מקפצה מדהימה, אבל ברשותכם אני אגע, וגם בגלל זה שמתי את זה בסוף, אני אגע דווקא בשלושת הדברים האחרים, כי הם מאוד משמעותיים בעיניי. הדבר הראשון זה קודם כל בריתות אסטרטגיות. פה זה משהו שהוא פשוט לדעת לייצר את החיבורים, בין אם זה עם הספקים שלכם, בין עם הלקוחות שלכם, ולהראות לכם שאתם שותפים לאותה מצוקה. ודווקא עכשיו אלה הזמנים לייצר התקשרויות ארוכות, להראות להם שאתם שם בשבילם, לשמוע גם את הצרכים שלהם, לשמוע את הכאבים שלהם, לדעת להיות באמת שכם לשכם. אלה הרגעים שבעוד 2-3 יוכלו לשרת אתכם, עם ברגעים האלה אתם יודעים לסמן את אותם ספקים שאתם חייבים שהם יהיו איתכם שם, ואת אותם לקוחות שאתם רוצים להיות איתם גם 5 שנים מהיום. זה הזמן לבנות את האמון, כי דווקא ברגע של משבר, יש את כל המשפטים המאוד קלישאתיים האלה, אבל once במשבר צלחתם אותו ביחד, והוכחתם איזושהי אחדות גורל והצלחה משותפת, אחרי זה אף אחד לא יריב איתכם על 5% יותר או פחות בעלות, כי ייצרתם איזה קשר שהוא משמעותי יותר, מאשר רק שקל לפה או שקל לשם, אלא הוכחה שבאמת ברגעים הקשים עמדתם לצידם.
ולכן אם הייתי נותן לכם קודם כל עצה ראשונה, זה לעשות שנייה מיפוי אסטרטגי כזה של הספקים והלקוחות, ולדעת להחליט גם ברגעים של משבר, מי מהם אסור לנו בשום מצב לאבד אותם בתוך הרגע הזה, ומה הצעדים ואיזה מהלכים אני עושה מולם, כדי עוד יותר לחזק ולהעמיק את הקשר, דווקא מתוך הקושי. הדבר השני והשלישי יכולים קצת להתחבר ביחד, זה לשחוט פרות קדושות וחזון עתידי משותף. עכשיו, זה נשמע קצת קלישאתי, אז בואו אני אנסה להמחיש לכם את זה בכל זאת באמצעות מתודולוגיה. המתודולוגיה המרכזית שאני משתמש בה ביום יום כמעט בכל חברה שאני בא אליה, זה עולם הלין, ואני לא יודע מי מכם מכיר אותה, לא מכיר אותה, אז אני רוצה כן לתת לכם טעימה קטנה, ואתם אפילו עוד שנייה תראו, הכנתי לכם איזה סוג של דף, כלי עזר למנהל אפילו המתחיל, שרוצה מחר בבוקר להתמודד עם משברים ולנסות להשתמש בכלי הזה, אז בניתי לכם ממש איזה סוג של דף, שאתם יכולים להסתכל עליו, לתקוף מחר תהליך מרכזי בחברה ולנסות להתמודד איתו באמצעות השיטה. מה בעצם לין אומר, ובשעת חירום הוא רק עוד יותר מתחדד, אתם צריכים לדעת להסתכל, וזה נשמע טריוויאלי, אבל זה הרבה יותר עמוק מזה, להסתכל אך ורק ולנסות להתמקד גם אך ורק בפעולות שבאמת מייצרות ערך מוסף ללקוח. לין בהגדרה אומר שאם אתם רוצים להיות יעילים, ובמשבר פתאום אין לנו אנשים, פתאום אנשים נהדרים במילואים, מג'נגלים, אין לנו בכלל רציפות במפעל, יש מפעלים מסוימים שהם בכלל תחת אש, ולאו דווקא יכולים לעבוד מסביב לשעון, זה רק מחזק עוד יותר את הצורך שאנחנו חייבים להבין מתוך סל הפעולות שעוזרות לנו בייצור, מה הם באמת הפעולות שמקדמות התאבות של מוצר או שירות, אם חלקכם בעולם של שירותים ולאו דווקא בעולם של מוצר. לנסות להשקיע אך ורק בהם, ולנסות ולחסל את כל מה שהוא, המילה חיסול היא כבר מילה קשה בחודשים האחרונים, אבל איך אנחנו מצמצמים או מקטינים לחלוטין את כל הדברים שהם לא מקדמים את זה. לצורך העניין, המתנות. יש לנו לא מעט המתנות בתהליכי הייצור, אז יש בין השאר את האמצעים הטכנולוגיים שאכן דיבר עליהם מקודם, שמרב הציגה, איך עולם דיגיטלי יכול בלהקטין או לצמצם את הזמנים המתים האלה, בהמתנה בכלל של זיהוי בעיה. אבל יש גם עניינים בכלל תהליכיים, איך אני מייצר עכשיו תקשורת יותר טובה בין בעלי התפקידים במחלקות, כדי לגשר יותר מהר על פערים. איך אני מקצר עכשיו זמני שירות או רמות שירות בין מחלקות, ועכשיו דורש מהחזקה פתאום לקצר פי 2 את הזמני מענה, כי אני מבין שכרגע, אם יש לי פחות שעות זמינות, אני חייב שכל שעה זמינה היא במקסימום אפקטיבית. אז ככל שמתחילים לנתח את התהליך, ויודעים פתאום להתמקד אך ורק בפעולות שמביאות ערך, אפשר גם באותם משאבים לייצר הרבה יותר, ובחירום זה עוד יותר משמעותי ללכת לשם. אני הרבה פעמים אוהב לעשות את ההקבלה, גם נגיד מעולם הקפה, רק כדי להמחיש את זה. אם לצורך העניין, תיקחו עכשיו את עצמכם, תלכו להכין קפה, ותתצפתו על עוד אנשים שונים, על 10 אנשים שונים שעושים קפה, אתם תראו שהשונות במימד הזמן, כמה לקח לכל אחד מהם להכין קפה באותו מתחם, היא הולכת וגדלה. למרות שלכאורה, הפעולות עצמן, שהן פעולות הליבה, שאמורות לייצר לנו את הערך בהכנת קפה, הן זהות, והן היו אמורות להיות קצרות. מה משנה את זה? חוסר הבנה שלנו בנוגע לכל הפעולות שהן הכרחיות אך לא מביאות ערך, והתזמון הנכון של הפעולות. לצורך העניין, מספיק שאתם תהיו עסוקים בטלפון ואתם הולכים להרתיח מים, יכול להיות שאתם קודם כל תתחילו להכין את כל המצרכים בכוס, וזה קורה אפילו לי לפעמים, כמה שאני אוהב להטיף למצוינות, אני מכין את כל המצרכים בכוס, ואך ורק בסוף נזכר, רגע, אבל לא הרתחתי את המים, ואז נוצרות לי המתנות. בשעת חירום, כשאתם פתאום עם כוח אדם חסר, אין פתאום אנשים במשמרות, כשכולם דלילים, אנחנו חייבים למצות כל הזמן הכל, וצריך כל הזמן לערער ולדעת למקד, גם בתחילת משמרת, איך אנחנו יודעים למצות אותה, ושאין את המתנות, אין את הבזבוזים, איך תהליכי התיעוד, מה באמת נדרש כרגע, ומה הוא nice to have, אבל הוא לא באמת קריטי, והאם אני יכול לערער עליו בשלב הזה, ואם אני יכול לערער עליו בחירום, יכול להיות שאולי אני לא צריך אותו בכלל, וגם אחרי חירום זה כבר יהיה חלק מהנוהל החדש, ולכן כשמקודם כתבתי לכם שחיטת פרות קדושות, זה אחלה זמן, פתאום דווקא כשאין אנשים, ואין מה לעשות, כולנו כאנשים, בני אדם זה חיה של הרגלים, ואנחנו רגילים לעשות דברים בצורה מסוימת, ואנחנו משוכנעים שזה מצוין, ועובדתית הבאנו לשיפורים פעם אחרי פעם אחרי פעם אחרי פעם. רגע, אני שומע קליק של שאלה אולי? לא, אוקיי. אז אנחנו עושים כל הזמן שיפורים, אבל פתאום כשיש לנו את ההזדמנות, ואנשים חסרים, ואנחנו יכולים באמת פתאום לנתח עוד פעם את התהליך, בצורה שהיא יותר קרה ולא רגשית או אמוציונלית, על סמך חוות הדעת של האנשים, זה דווקא אחלה הזדמנות, גם לערער על כל אותם אנשים עם המון ניסיון, שכל הזמן עושים את הדברים, אין לנו עכשיו ברירה. עכשיו אנחנו בחירום, חייבים שנייה לחשוב מחוץ לקופסה,
ודרך זה שאנחנו כבר בחירום, אנחנו נצלים את ההזדמנות, וכבר באמת עושים קיצורים שהם דרמטיים בתהליכים. אוקיי, רגע, דווקא לא עבר לי נכון. אוקיי, אז אם תרצו, שמתי לכם פה דף, אני ממליץ לכם אפילו בחום, מבחינתי בכיף, צלמו לעצמכם, תעשו איזה פרינט סקרין, אז ניסיתי לחדד על סמך הלין, איך אתם לוקחים ב5 שלבים פשוטים, ובעצם לוקחים ומיישמים את זה בחלקת האלוהים שלכם. קחו לעצמכם קודם כל עכשיו תהליך ליבה בארגון, שאתם מזהים שכרגע בגלל המצוקה של הכוח אדם, בגלל המצוקה המסחרית מסביב, אתם חייבים להתעסק איתו. ותתחילו לשאול את עצמכם, מה הם באמת הפעולות בתוך התהליך הזה, שמוסיפות ערך ללקוח. ומוסיפות ערך ללקוח, אני מזכיר לכם, פעולה שבהכרח מקדמת את התהוות המוצר או השירות. האם הלקוח היה מוכן לשלם על הפעולה הזאת? אם עכשיו מתחילות להיות איטרציות בין בעלי תפקידים, האם זה משהו שהלקוח היה מוכן לשלם עליו? ברור שלא. אז מה עכשיו בשעת חירום, כשאין לי את האנשים ואין לי את הכוח אדם ואין לי את המשאבים לפעמים, מה אני יכול לעשות אחרת? כדי לנצל דווקא שפתאום אין לי את האנשים ולהתחיל לצמצם חלק מהשלבים. האם כל הפעילויות באמת מוסיפות ערך? האם הפעולות האלה הכרחיות? תאתגרו את עצמכם, זאת הזדמנות טובה, זאת הזדמנות טובה גם פתאום, יש בעלי תפקידים שרק הם ידעו להסביר לכם עד היום למה זה נדרש, פתאום בניסוי וטעייה אין אותם, אז פשוט אנחנו כבר לא יודעים למה זה כזה ברור, אנחנו רואים רגע, העסק עובד גם בלי זה, אז יכול להיות שאנחנו יכולים כבר לשמר את זה לתמיד. כמה בזבוזים יש במערכת שלנו? האם יכול להיות שיש תחנות מסוימות בתהליך, שיש 100% איכות ואנחנו בכל זאת סתם שמרנים, והמילה סתם היא מעצבנת, כי אף אחד מכם לא רוצה סתם לעשות בדיקות, אבל כשאנחנו עוברים ביזנס אחרי ביזנס, עד לתעשיות עם רמות האיכות הכי גבוהות בתעשייה, אני מדבר איתכם על עולם הפארמה ועל עולם התעופה, לא מעט פעמים כשאנחנו בסוף באים עד לרמה של סמנכ"ל איכות ושואלים אותו, אבל רגע, למה אתם בכלל עושים את הבדיקה הזאת כשאנחנו רואים שנתיים אחורה, שמעולם לא הייתה בעיית איכות אחת, הממצאים הם 100% כל הזמן, והם מתחילים לספר סיפורים על היסטוריות ותורות והוראות אלו נכתבו בדם, אבל זה הזמן לפעמים לשחרר, כשאנחנו רואים שיש תוקף כל כך חזק לבעיות אי איכות, אם כבר חירום, זאת הזדמנות טובה, והזדמנות מעולה גם לעשות איזושהי ולידציה, ללמה אפשר לצמצם גם את זה. האם זמני ההספקה הם דברים שאנחנו יכולים לאתגר אותם, איך אנחנו יכולים לשנות רמות שירות. בקיצור, רשמתי לכם פה ככה את השלבים האלה, אני חושב שאת כל הדברים המרכזיים נגעתי איתכם, תדעו לקחת את זה על תהליך מרכזי ולעבור אותו שלב אחרי שלב, ואני משוכנע שגם בעת חירום אפשר לעשות את הדברים האלה בצורה שהיא צורה טובה ויעילה, בשיתוף פעולה עם העובדים שלכם. הדבר האחרון שאני רוצה לגעת בו זה איך אתם גם מחברים את זה לעובדים. אמילי, מה יוצא לי מזה? כשזה חירום, הרבה יותר קל לרתום אותם, הם כולם בלחץ, הם כולם בסטרס, הם כולם יודעים שאין להם מספיק זמן לעשות את זה, ודרך אגב גם כולם רוצים ודאות במקום העבודה. יצא לאחרונה סקר גדול גם של שנת 2023, מהם הדברים שאנשים הכי רוצים, בין השאר זה גם ודאות תעסוקתית, ואפשר לרכב על זה ולדעת להישען גם על זה במרכיבים של המוטיבציה לעובדים. חבר'ה, אנחנו חייבים עכשיו את השינוי, לא נוכל להישאר אותו דבר כמו לפני המלחמה, ולהגיד שהכל יעבוד, ודווקא לנצל את המשבר הזה, כדי לדעת לערער גם אצל כל אחד מהעובדים, וכל אחת מהמחלקות, את חלקת אלוהים שלהם, ולדעת להסביר להם למה זה הכרחי לנו כארגון, ושהמטרה של זה היא טובה, איך אנחנו יוצאים מזה טובים יותר, חזקים יותר, איכותיים יותר, מבלי לאבד כוח אדם, כי זאת חלק מהמטרה שלנו, ולא לשכוח תמיכה, הכלה, להקשיב לעובדים, כולנו לדעתי באיזה סוג של פקעת רגשות ואמוציות, ואנחנו מצד אחד מאוד רוצים לקדם את הביזנס, אבל תזכרו גם בשלבים האלה שאם אנחנו לא מקדמים את זה בחזית אחידה, יחד עם כולם ומוודאים שכל המנהלים שלנו נמצאים איתנו מהצדדים, אז יכול להיות שבסוף כשאנחנו נסתכל אחורה נקלוט שאנחנו לבד, ולכן גם היכולת לשאול שאלות ולפעמים גם קצת לוותר עכשיו ולשחרר, אלה גם דברים חשובים כדי באמת להביא אותנו למקום מצוין גם בשעת חירום. אז זהו, ניסיתי קצת לקצר גם לאור מגבלות הזמן, כי ראיתי שכבר חרגנו. אם יש שאלות, מן הסתם אני אשמח, ומן הסתם גם אנחנו כתפן מלווים מרגע תחילת המלחמה המון עסקים, גם בתהליכי צמיחה, בתעשייה הביטחונית, נכנסנו גם עם יד מתחת לאלונקה, באיך מגדילים תפוקות בצורה דרמטית, ואם חלקכם רוצים גם שיחות ייעוץ וחשיבה, אני יותר מאשמח, אתם יכולים להשאיר פה גם פרטים, ואני גם אשמח לדבר עם כל אחד מכם פרטנית, שיש לו שאלות ודילמות,
וזהו, שיהיה לכולנו בהצלחה. התקופה מאתגרת, אבל אני בטוח שכל אחד מכם עושה את המקסימום בחלקת האלוהים שלו כדי לקדם את הדברים כמו שצריך. תודה רבה, תודה שהשתתפתם, ונקווה לבשורות טובות לנו ולכל עם ישראל, ושיהיה באמת כל טוב וערב טוב. תודה. תודה, תודה לכולם. ביי ביי.